וגם בקטע המיני אתה משיג את זה יותר. זאת אומרת, בהרבה דברים אתה יכול לסמן V, אבל שם ה-V הזה הוא יותר זוהר. זה לא סתם V, לא, זה לא V. גם אייפון טוב, כנראה, אייפון V, לא, לא, שם זה V, V, כאילו, V, הווה בבולד כזה. עכשיו, השאלה הנשאלת היא, יש פה שני דברים. אחד, למה אני צריך להרגיש V? כי אני מרגיש מינוס. למה אני מרגיש מינוס? זה א' קול וב' קול, למה דווקא זה גורם לי להרגיש את ה-V? למה דווקא זה קוראים לי להרגיש תבין? כי זה עבורי כאילו... למרות שתבין, זה בעצם אותו דבר. בעצם אותו דבר. אם תבין מה חסר לך, אז תבין למה אתה רוצה דווקא את זה. אוקיי, אני יכול להשליך את זה נגד על כסף. כסף תמיד... אני שואל שאלה, האם אתה יכול לדמיין כמה זמן היה לוקח לך לשבת עם עצמך לבד כדי להגיע לשאלות האלה? הרבה. אתה מבין? אתה יודע כמה זמן, אתה יודע כמה זמן אני התחבדתי כדי להבין מה אני צריך לשאול בכלל עד שהגעתי לשאלה? אני באמת לא מצליח לחקור. אז לי יש את השאלות ואת התשובות עד הסוף. רק אנחנו עושים את זה לאט. כי טוב, המסקנה הסופית... והמסקנה הסופית שהכל אחד. בסדר? מה זה אומר? מה זה אומר לי? אז אנחנו מדברים. אוקיי. אז אני עם כסף, היה לי איזשהו קטע שכסף זה הצלחה. וכל זמן רציתי כסף, כסף, כסף. זה היה לי בראש, אני רוצה להיות עשיר, ואחד את עצמי אבא עשיר, אבא אני... אוקיי? וזה גם כן היה מנתב לי את החיים, והיה מלחיץ אותי מאוד. מאוד מאוד מלחיץ אותי. כל משהו בחיים שלי אולי לא... היה מלחיץ אותי מאוד. אני מודה על הכסף, זה לא רציני. עד שגעתי לאיזשהו שלב בחיים, שהתחלתי להוריד את הציפיות, והתחלתי להבין למה, איך, ותגעתי למצב שכסף זה לא כזה רציני. היום כסף לא מלחיץ אותי. דרך אגב, אחת מהסיבות שאנשים רוצים כסף, זה כדי להשיג מין. נכון. את הכסף, הוא גם לא צריך את הכסף, הוא צריך את הבחורות שבו אותו בגלל הכסף. נכון. אתה יודע למה? כי הבחורות שוות יותר מהכסף. כי הן יותר מוחשיות. זה לא, יש לי הרבה כסף. יש לי הרבה כסף ולכן הרבה אנשים רוצים אותי. אז אתה רוצה זה שרוצים אותך, לא את הכסף. נכון. גם שרציתי כסף, זה היה בגלל בחורות. תקשיב. בוא נעשה משהו, תקשיב שנייה. זה די פשוט, אוקיי? לך יש חוויה של חיסרון. אוקיי? חוויה של חיסרון כלשהי. אתה מצליח X, נעלם, סימן שאלה, בסדר? אתה ברמה עובדתית חווה את המילוי הכי מהיר שלו, הכי קרוב שלו, במין. עם מישהי שאתה רוצה אותה ושהיא רוצה אותך, בסדר? זה מה אני מתכוון. עכשיו, וזה מנהל לך את החיים. עכשיו, להוציא אותך לחופשי, פירושו לתת לחיים, אני אומר לך, תקשיב, תשתה את הכוס מים, אתה שותה את הכוס מים, סיימת את ה-V. כאילו זה עושה לך V, בגודל אינסופי, סיימנו. זהו, סיימנו, חל להסביק, זהו. זה בעצם מה שאתה צריך. נכון? ואז אני יכול לעשות מה שאני רוצה. ועכשיו תוכל להגיד, אני רוצה עוד V, פחות V, לפני V, לא, אתה רוצה, עכשיו אתה חופשי לסוכרת, עכשיו אתה אדם חופשי. אני יכול להיות בזוגיות. נכון, נכון, נכון. אני יכול להיות בזוגיות בלי לפחד שאני מפספס זווים. מה אתה מבין? אני מבין שאני, יש לי חוסר, והווי הזה ממלא לי את החוסר. אתה מבין, מבין את זה, כן? זה לא שאני הלבשתי עליך על האוטו, לא שאני כן. עושה את זה, הוא באמת, כאילו כן. אתה מבין, כאילו אתה רואה את זה, אתה רואה את זה, אתה רואה את זה. אני מחפש את הווים האלה, כי זה עבורי סוג של משמעות בחיים. איזה משהו ריק מסוים, יש לך איזה ריק, שזה כאילו ממלא אותו. אני לא מתחבר על זה ב-100%. אני יכול להגיד את זה במילים שלי. אוקיי, במילים שלך. אני אומר לך, במילים שלי, מה אני מבין באמת. אני מבין שיש לי איזשהו, אני מרגיש חסר בתחום הזה. אני חושב שהתחום הזה הוא כאילו... מייצג משהו מאוד גדול. משמעות החיים שלי. ממש, משמעות החיים שלי. ואני רוצה להשיג תווים האלה, כדי למלא את זה, עד שאני ארגיש שהשלמתי, שכאילו מילאתי את החסר שלי. אני חושב ש... שאם אני אפסיק לאסוף ווים, אז אני לא יהיה מאושר בחיים. אז אני חושב שכמה שיותר ווים שאני אשיג, זה יותר טוב לי. מסקנה. ואתה מציע את הרעיון, שאם אני מלא את החסר, שהווי הזה מספק לי, שזה להבין שאני ראוי, אז לא... לא, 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 לא להבין שאתה ראוי. אחר כך, מהו למלא את הווי, זה שאלה אחרת. אוקיי. אתה אומר שאם, שיש קיימת כוס מים שאני יכול לשתות אותה,
לא, למה דווקא? אמרתי, אם היה, כדימוי. כן, כדימוי. ועדיין שאתה אומר את הדימוי הזה, אני לא מתחבר לזה, כי זה נראה לי פסיכי לחשוב על זה בכלל, שאני אשכרה יוותר על אבים האלה. למה לא? אני מוכן היום, אני אמיץ מספיק היום להגיד יאללה, אני רוצה לשמוע. אה, כי אתה לא מאמין בכלל שיש אופציה כזאת. לא מאמין. בסדר, אבל אתה יכול לדמיין שיש. לא. אז תתחיל לדמיין, הנה, מה היום תתחיל לדמיין? עכשיו תתחיל לפנטז על V יותר גדול, תפנטז על V המקורי. אני כאילו, זה גורם לי לחץ בראש שאני מוותר על זה. לא, אתה לא מוותר על זה, אתה מקבל את זה. למה מוותר על זה? אני מוותר על V'ים הקטנים כאילו. לא, אבל זה פשוט, אתה נמצא במערה. וכל הזמן אתה רואה קרני אור. ואתה אומר, מה זה הקרני אור האלה? מה זה הקרני אור האלה? אני מחכה לבוקר. מישהו אומר, תקשיב, אני אקצוי אותך לחוצה, תראה את השמש, לא תצטרך כמה נחכות לבוקר. אני לא מתוותר על הקרני אור, אני אומר לך, תקשיב, אני אתן לך את המקורי, אני אתן לך, תקשיב, בוא נניח שאני... אבל המקורי זה לא סקס עם בחורות, המקורי זה... לא, לא. מבלד אותך למשהו אחר. לא, זה לא נכון. ואז אני אתעקע בזוגיות. זה לא נכון, זה לא נכון. תקשיב, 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 עזוב אותי מהזוגיות, תקשיב. בוא נניח שלאלוהים יש אישה. בסדר? ואתה רוצה לעשות סקס עם אשתו של אלוהים. ובוא נניח שבתודעה שלך איפשהו צרוב יש אלוהים, פלוס לאלוהים יש אישה, פלוס אני רוצה להיות אלוהים, אני יודע שאני אגנוב לו את אשתו. בסדר? ויכול להיות שכל המטרה שלך שאתה רוצה להשיג בחורות, זה בגלל שאתה בעצם רוצה בכלל לשכב עם אשתו של אלוהים. עכשיו, אני אומר לך, אז בוא אני דרך לשכב עם אשתו של אלוהים, אז לא צריך יותר את הבחורות. בוא אני אעשה דרך את אשתו של אלוהים, בסדר? עכשיו, אתה לא מוותר על הבחורות, אתה מבין? לא מכת ותר על הבחורות, אז אתה לא צריך לוותר, אני עוזר, תקשיב, אתה הולך לבחורה כי אתה רוצה משהו אחר בכלל. עניתי. מה הבנת? שאתה אומר, אתה מרגיע אותי בזה שאתה אומר שאני מרגיע אותי. מה פתאום לוותר? למה לוותר? לוותר. אני אומר לך, תהיה אלוהים. אתה אומר שזה יבוא לי מצורך אחר. אתה אומר, אתה לא תרגיש את החיסרון, אתה לא תרגיש חסר, שאתה חייב תביא בשביל המשמעות שלך. כי? אלא אתה תרגיש. כי כבר יהיה לי את הבדיל. כי מילאת אותו. אבל אני לא יודע איך. אז תגיד, לא יודע איך, אבל הבנת? אני טוען שאני טוען, אני טוען שיש משהו, סימן שאלה, שאתה מחפש אותו, ואתה ממלא אותו באמצעות כל מיני דרכים עקלקלות. ואם תגלה מה המשהו הזה ותגלה איך להשיג אותו, בעצם נפטרת מדרכים עקלקלות, לא ויתרת. אוקיי. זה כמו שאתה כל בוקר הולך לעבוד, ואומר לך, תקשיב, בוא אליי תעבוד חודש, קח 100 מיליון דולר, אבל אתה לא צריך כל בוקר ללכת לעבוד. אני לא יכול לדמי את עצמי, אני לא הולך לעבוד, מה, אני אוותר על הכסף של המשכורת? אתה אומר לך, לא, אתה לא מוותר על הכסף של המשכורת, אני אתן לך את הכסף בלי לעבוד. ואז אם אני רוצה, אתה יכול לך להמשיך לעבוד. נכון, אני רוצה לעבוד, אתה תעבוד. תבין, אתה לא מוותר, אתה לא צריך... אני רוצה את זה. אתה בדימון שלך אומר, מה, ואני אוותר על כל המשכורות? אני אוותר על הבונוסים? אני אוותר על התלושים לחג? אני רוצה מה שאתה אומר, אבל אני לא יכול להבין את זה. קודם כל ברמה הלוגית. ברמה הלוגית, כן, אני רוצה את זה. טוב, איך מתקדמים לשם? לא יודע. על ידי שמגלים, מה אתה מחפש? מה אני מחפש? זה עובד ברמה הלוגית, קודם כל נגלה מה אני מחפש. נגלה אם יש דרך להשיג את זה, אם לא. נחשוב מה לעשות, בסדר? אולי נדפקת, אולי אין פתאום. מה באמת אני מחפש? רק החיים יש דרך להשיג את זה. אוקיי, אז מה אני מחפש? על ידי ההיפוך של מה שאתה מקבל. תבדוק איזה תחושה אתה מקבל, זה אומר שאתה חווה את ההיפוך ואתה רוצה למלא אותו. אתה הבנת מה אמרתי? כן. לדוגמה, כשאני אוכל אני מרגיש שבע, פירושו למה אני אוכל? כי אני מרגיש רעב. אוקיי. ואז עושים היפוי. נגיד, כשאני אוכל צ'יפס אני מרגיש... טוב, כשאני אוכל אורז זה מרגיש רע. למה? כי זה עושה אותי יותר בריא וזה עושה אותי יותר חולה. אה, מסקנה, אתה רוצה להיות בריא. תבין? אם זה מזה אתה נהנה מזה, לא, לפי הבריא. כאילו עושים אלימינציה, עד שאתם עושים, ואני רוצה להיות בריא, שבע, זה החסרונות. אז אם ניתן לך להיות בריא, שבע, טעים, אז אתה לא צריך לאכול X. לא ויתרת עליו, קיבלת את, את הדבר המקורי. מה אתה מבין? אני מבין שאם נניח אני רוצה לאכול ואתה אומר לי, שמע, אני יכול לתת לך פתרון שאתה תהיה שבע? כי אתה אומר, מסתכל, אני רוצה לאכול, אז מה ההיפוך של זה? אני רעב. אז אתה אומר לי, בוא נתן לך איזשהו... כדור. כדור, אתה תבלע אותו, אתה לא תהיה רעב יותר, אם תרצה לאכול תאכל. לא רק לא תהיה רעב, אפילו תהיה שבע. תהיה שבע? תהיה שבע. רק בדרך יותר זולה, רק בדרך יותר זולה, אתה תחווה את אותו תחושה בצורה יותר מהירה. כן. אני מבין את זה. או, אני אומר, אני אתן לך אוכל לרעב שתהיה שבע פי 100 מיליון. כן, אני מבין את זה. אתה בעצם מנסה לפצח את ההנאה המינית שלך. זה מה שאתה מנסה לפצח. אתה מנסה לפצח למה זה גורם לי כל כך הנאה. למה המחשבה על זה גורמת לי הנאה, אוקיי?
נפצח, ואז אתה אומר, אחרי שהבנתי למה זה גורם לי הנאה, עכשיו בוא נלך על המקורי. בוא נחפש מה הדרך הקצרה ביותר להשיג את ההנאה הזאת. מה אתה מבין? אתה מבין? כן. אוקיי. זאת אומרת, בוא נראה מה בעצם אני מחפש, ואיך מגיעים לזה בדרך הכי קצרה. כי כרגע כל מה שאתה יודע, שאתה מחפש לשכב עם הרבה בחורות. למה כדי מסמן וי? אוקיי, עכשיו אתה לא יודע בדיוק מה אתה מחפש. כל מה שאתה יודע על מה שאתה מחפש, כאילו אתה יודע רק את הלבוש החיצוני, מחפש את הבחורות, ולכן אתה צריך להיות איתם, וזה יש לזה הרבה עלויות. עכשיו השאלה, אולי תצליח להגיע פנימה אחד. אז כבר הגענו לקטע של וי, זאת אומרת שלך חסר חוויה של וי. מה מייצג עבורך הוי הזה? מה הוא מייצג עבורך? אסוציאטיבית, מה הוא לא מייצג עבורך? כשאתה חווה אותו, מה אתה לא חווה? או איזה רגשות הוא מעלים ממך? אתן לך דוגמה, נגיד, כל פעם שאני שותה מיץ תפוזים, זה גורם לכך שהרגל שלי לא תיכאב. אז אולי אתה שותה תפוזים כדי שהרגל לא תיכאב. כאילו, איזה רגשות זה מעלים ממך? אפילו בוא נבדוק איזה רגשות יש בך שכשאתה חווה את הוי הזה, נעלמים ממך. הבנת את השאלה? בוא נחשוב, מה אתה עושה? מה אתה חושב? עכשיו? כן. אני מנסה לדמיין את התחושות שיש לי כשאני נמצא עם בחורה חדשה כביכול. אוקיי. בוא נדמיין שאתה כבר למחורה, שאתה כבר אחרי הכיבוש. בסדר, אחרי. אז אתה מרגיש כזה תחושה של טוב. איזה רגשות אתה לא מרגיש באותו רגע? כאילו איזה... כאילו הרגש שאתה מרגיש, היפוך של איזה רגשות הוא, ואז זה אומר שאתה מנסה לברוח מהם. אתה מבין את הקו חשיבה שלי? אני מבין את הקו חשיבה. וזה מאוד פשוט. למה זה דומה? הרגש הזה למה הוא דומה? אז זה בעצם אומר, זה מה הוא שונה. הוא דומה למה, והוא שונה ממה. הוא דומה לתחושת שובע. אוקיי. הוא דומה לתחושת שובע, נחת. תרשום, שובע. תרשום, תרשום. תרשום, שובע. נחת. תבין, זה מילים קדושות המילים האלה, כי זה בעצם אומר מה שאתה מחפש. אני רוצה להגיש תחושה שאני סווה. זאת אומרת שאני חווה רעב. אני רוצה להגיש נחת פירושה, אני חווה חוסר נחת. נכון. איזה עוד? זאת האמת. זאת האמת. זה כאילו, זה לא אני, זה מה שזה אומר. סווה.